משטרי שערי חליפין בישראל, חלק ה' שער חליפין נייד. אנחנו עדים לכך שהבנק המרכזי מתחיל להתערב במסחר בשוק המטח. מ-2008 עד כמעט 2023 יש התערבות מסיבית של בנק ישראל בשוק המטח. אז בואו נדבר קצת על ההתערבות הזו. אז ככה, מאז שנת 2008, משבר, זה בגלל המשבר, משבר הסאב פריים. נכון, הסאב פריים, בנק ישראל מתערב בשוק המטח ורוכש דולרים. שימו לב, הדולר כמעט התמוטט. ב-2008 1 דולר היה שווה כמעט 3.3 ש"ח. כמעט, כן? ואז זאת הייתה ירידה חדה של שער חליפין, כי היצואנים נפגעים, אוקיי? כשיש לנו ירידה חדה של שער חליפין, יצואנים נפגעים, תעשיית ההייטק נפגעת. אז מה עשה הבנק? הבנק אמר, לא, אנחנו נקנה דולרים ונייצב את השער שלו. ואז איך הוא יקנה דולרים? הוא יבוא לשוק החופשי ויקנה דולרים, ואז בנק ישראל מתערב במסחר ורוכש דולרים משנת 2008. ולמה אז... ישראל פחות נפגעה במשבר הזה? סליחה? למה ישראל פחות נפגעה במשבר הזה? יפה מאוד, שאלה יפה. למה ישראל כמעט לא נפגעה במשבר הזה? כי המשבר הוא היה משבר של בנקים. הוא התחיל במערכת הבנקאית, שמערכת הבנקאית התנהלה בצורה כזו שלקחה סיכונים. בישראל, בעקבות משבר הבנקים שהיה ב-1983, הבנקים עברו רפורמה של ניהול סיכונים, והתיקים שלהם נוקו ונאסר עליהם לעשות פעולות של השקעות בכל מיני נכסים. והתברר שהמגבלות שהבנק המרכזי הטיל על הבנקים במהלך כל השנים האלה, עזרו לייצב את הבנקים, את המערכת הבנקאית במשבר הזה. אוקיי? זאת אומרת, מה שאנחנו למדנו מ-1983, בעולם למדו רק ב-2008 בגלל המשבר. אז למעשה כל החקיקה שהייתה ב-2008 היא חקיקה מה מותר ומה אסור לבנקים לעשות, ואצלנו זה כבר היה מיושם. אוקיי? כן, אבל למה אירופה כן נפגעה? גם כי זה התחיל לדבר. הבנקים, איפה היה פחות רגולציה, איפה שבנקים השקיעו, שים לב, כשבנקים משקיעים גם בשוק ההון, כי למעשה, איפה ההון העצמי של הבנקים ישב? ההון העצמי של הבנקים ישב בנכסים שהושקעו בסאב פריים. אז אם הסאב פריים יורד, אם אגרות החוב שהושקעו בסאב פריים, המחיר שלהם יורד, אז ההון העצמי של הבנקים נפגע, ואז הם לא יכולים לתת הלוואות, ואז הם יכולים לקרוס, וכדי למנוע את הקריסה שלהם, הבנקים המרכזיים מזרימים להם כסף. אז זה היה הסיפור של מדוע קרסו הבנקים, אז זה נכון היה באירופה, זה נכון היה בארצות הברית, אבל זה התחיל בארצות הברית שהאירופאים רכשו מה שנקרא נכסים רעילים מהשוק האמריקאי, והם חטפו. בישראל הייתה עליהם מגבלה, אי אפשר היה לרכוש כל מה שרוצים בכל סכום. בנק הפועלים, סיפרתי לכם שרכש כמות מסוימת של ניירות ערך מהסוג הזה, והמפקח על הבנקים כפה עליו למכור את הנכסים האלה. היה ויכוח גדול, בסוף הוא מכר וניצל באמת, כאילו בקטע הזה. אז להגיד כשאתה עובד עם רגולציה חזקה ואתה מפוקח, אז אתה נמנע מלעשות שטויות. עכשיו, מה רוצה לעשות טראמפ? אחד הדברים שטראמפ רוצה לעשות זה לשחרר את הרגולציה. כלומר, לבוא ולהגיד לא נטיל מגבלות על הבנקים, לא נטיל מגבלות על חברות, אנחנו נשחרר והשוק יקבע. וזה מסוכן מאוד, כי לחברות יש נטייה לקחת סיכונים, והסיכונים האלה יכולים אחר כך לבוא לידי ביטוי ולפגוע גם בצרכנים עצמם. אנחנו ממשיכים.
אז דיברנו, בשנת 2008 התחיל משבר הסאב פריים, בנק ישראל מתערב בשוק המטח, רוכש דולרים כדי לייצב את הדולר. למה הוא רוכש דולרים? כדי לא לפגוע בייצור, כדי לשמור על כושר התחרות של השוק הישראלי מול העולם. בסדר? אז אנחנו רואים כאן תקופה חדשה, משטר שער חליפי נייד עם התערבות של הבנק המרכזי. ההתערבות הזו נמשכת עד אפשר לומר היום, ושימו לב משנת 2008 ועד 23, שנת 1923 כאן, משנת 2008 ועד 2023 התחלנו עם יתרות מטח של 30 מיליארד דולר, וכיום יש לנו כ-220 מיליארד דולר. אז הבנק המרכזי קנה דולרים והגדיל את יתרות המטח בכ-200 מיליארד דולר, 190 מיליארד דולר, והכסף הזה הוא למעשה מוחזק על ידי בנק ישראל ומושקע באגרות חוב ובמניות בעולם. והמטרה של החזקת הדולרים זה גם לייצר חוסן לכלכלה של ישראל. 2, זה הפעולה עצמה הייתה כדי לחזק את הדולר ולמנוע ממנו מלקרוס ולרדת. ללא השינויים שהיו בשנים האחרונות וללא המלחמה באוקטובר, היו הערכות שהדולר יגיע אפילו ל-2.8 שקלים לדולר. אבל זה נמנע, עכשיו הוא 3.6, ואני מאמין שאחרי שנחזור ליציבות ביטחונית, השער החליפין של הדולר מול השקל ימשיך להתחזק, כלומר השקל ימשיך להתחזק ולרדת. אוקיי, שאלות על החלק הראשון של ההיסטוריה? דברים לא ברורים? אני מקווה שהסברתי, הבנתם? כן, אבל כאילו יש לי שאלה יותר, כאילו בסוג של השוואה למה שקורה היום. כי אחרי מלחמת ששת הימים ראינו אינפלציה מאוד מאוד גבוהה, באזור מלחמת לבנון השנייה היה אינפלציה שלא כל כך קשורה למלחמה, אבל מן הסתם הייתה שגם היה על המלחמה קשר. איך כאילו, עכשיו אני מסתכל על המלחמה הנוכחית ואני רואה שקורה אפילו פעולה הפוכה, שיש אפילו, שהשקל רק מתחזק ומתחזק. יש הסכם הכי קטן שמדברים עליו, על הסכם שלום, רואים שהשקל ישר מתחזק אל מול הדולר. כן, צריך לזכור שמה שהיה בשנת 1980, מה שהיה ב-1973, הכלכלה של ישראל הייתה חלשה מאוד. הכלכלה של ישראל הייתה מושפעת ממה שקורה במצב הביטחוני. עם הזמן, עם השנים, פיתחנו חוסן, ויש לנו פחות השפעות ארוכות טווח של מצבים ביטחוניים. זה דבר אחד. 2, הסביבה המקרו-כלכלית של המשק הישראלי במלחמה הזו היא הרבה יותר טובה ממה שהיינו בשנות ה-80 וה-70. נכנסנו למלחמה הזו עם יתרות מטח מאוד גדולות, נכנסנו למלחמה עם קצב צמיחה של 4-5% בשנה, נכנסנו עם חוזק תוצר לנפש, תוצר שגדל כל הזמן, כלכלה מאוד חזקה, ולכן זה לא אותם דברים, תנאים. אז גם בשנות ה-80 הייתה השפעה גלובלית עולמית של אינפלציה עולמית שהשפיעה על כל העולם. השנה רמות האינפלציה הרבה יותר נמוכות, היא השתלטות. אנחנו ראינו אתמול את המדד של ארצות הברית, גם יש ירידה בקצב האינפלציה בארצות הברית, קצב ירידה של אינפלציה בכל העולם. המשבר של הקורונה הביא לעלייה של האינפלציה, אבל בהסתכלות לאורך זמן זה השפעה נקודתית, זה לא משהו שהתפתח, כי הבנקים המרכזיים העלו את הריבית ונלחמו וגרמו לעיצוב של האינפלציה. אז צריך להסתכל, כשאתה רוצה לעשות השוואה של הדולר ולפיחותים שהיו, אתה צריך להסתכל גם על כל הנתונים המקרו-כלכליים
של גירעון תקציבי, חוב ממשלתי, והחוסן הישראלי של הכלכלה הישראלית הוא חזק מאוד באופן יחסי לשנים הקודמות שהיינו. וזאת הסיבה שהדולר לא פוחת מאוד, וכשיש פתאום קצת תזוזה לכיוון חיובי, אז הנתונים הכלכליים מדברים. ומה זה הנתונים הכלכליים? שהייצוא יותר גדול מהיבוא, יש עודף בחשבון השוטף, יש תעשיית הייטק, ענף הייטק מאוד חזק, שהוא ממשיך להשפיע על הכלכלה, גם על שער החליפין, דרך תנועה של כסף פנימה. אוקיי? אז זה מה שאנחנו ראינו. עכשיו, בואו נסתכל הגורמים המשפיעים על מדיניות שער חליפין בישראל. בואו נראה מה היה. אז יש לנו ככה. השפעת משברים גלובליים על שער חליפין, משבר הסאב פריים 2008. היה לנו פיחות חד של 20% בשער השקל, התערבות חסרת תקדים של בנק ישראל, רכש 13 מיליארד דולר, יש צבירת יתרות מטח משמעותיות. משבר החוב האירופאי ב-2011-2012, יוון הייתה על המוקד, תנודתיות גבוהה בשער השקל של האירו, התחזקות השקל מול האירו ב10%, השפעה על הייצוא הישראלי לאירופה, אוקיי? אז היה לנו גם, החליש את האירו, אז אם אתה מוכר לאירופה אתה נפגע מכל העניין הזה. אז זה היה גם אירועים שלא קשורים בנו, מי שזוכר במשבר חוב של אירופה זה היה בגלל יוון שנקלעה לקשיים, היום יוון בפריחה בלתי רגילה, גם היא יצאה מהמשבר הזה.